שלום, יהודה כהן, מנהל בית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו. יהודה, למה צריך ללמוד מוזיקה בימינו? כי ללמוד מוזיקה זה להגשים חלום ולהפוך חלום למציאות. זו התשוקה הראשונה שמובילה את הסטודנטים לבוא ללמוד מוזיקה. והמקום שלנו הוא להגיד לאותם חבר'ה, אתם מוכשרים, אבל אם אתם רוצים לבסס את העתיד שלכם על עבודה בתחום תעשיית המוזיקה, אתם חייבים להוסיף נדבך של מקצוענות. זה המקום שלנו, ובזה אנחנו מתרכזים. יהודה, המוסד הזה שנקרא בית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו, מה מיוחד בו? איזה מין מוסד זה? הייתה פה השקעה אדירה של הקריה האקדמית אונו, על מנת לאפשר לסטודנטים להיפגש בפסיליטי המתקדם ביותר, לפני שהם יצאו לחיים האמיתיים. יש פה מתחם טכנולוגי של אולפנים, יש פה מעבדת מחשבים שיש בהם את התוכנות המתקדמות ביותר, יש חדרי הוראה, כיתות אקוסטיות להוראה פרונטלית, יש סטודיואים להוראה אישית, ויש קבוצה של 5 חדרי הרכבים מאוד מאוד מובזרים ואקוסטיים. איזה כלים בית הספר למוזיקה מעניק לבוגרים שלו? יסוד התוכנית האקדמית מתבסס על 2 אלמנטים. האלמנט האומנותי-פדגוגי והאלמנט הפרקטי. המקצועות שאנחנו מכשירים את הסטודנטים שלנו, בין היתר, הם מפיק, מאבד, עורך מוזיקה, מסוגל לכתוב פסי קול לפרסומות, לג'ינגלים, מסוגל לעשות וידאו קליפים, איש סאונד ואיש הגברה, בתחום החינוך המוזיקלי, עבודה בבתי ספר, בגני ילדים, ניצוח סימפוני, ניצוח של תזמורות נוער, עבודה עם חבורות זמר. מוזיקאים אצלנו מקבלים את כל הכלים להצליח כפרפורמרים, ככה שזה לא בא על חשבון, זה בא בתוספת. אני מבין שיש פה איזושהי תפיסה אסטרטגית בבחירת פינצטה של המרצים. תוכל להרחיב בעניין? בניגוד לתפיסות אחרות שאולי קיימות במוסדות אחרים, בהן ההתמחות היא ספציפית על מקצוע ספציפי, אצלנו הרב תחומיות היא זאת שקובעת את איכויות סגל המורים, ולכן רוב המרצים שולטים ביותר מתחום אחד. הדובדבן שלנו בשנה הזאת, זאת ההיכרות שלנו עם אחד המוזיקאים והיוצרים המעניינים ביותר והמוכשרים ביותר שיש לנו בארץ, וזה שלמה גרוניך, שהתפיסה שלו היא באמת תפיסה רחבה, וכשישבנו על מה הוא הולך לעשות פה, קראנו לקורס שלו פסיפס מוזיקלי. חופש היצירה שניתן לו ולסטודנטים הוא ללא גבולות, ואכן כך הוא עובד. שלום שלמה. שלום דורון. אתה מביא לתוך המקום הזה איזשהו, שוב פעם, רעיון חדש. מה אתה חושב שהתלמיד מקבל בשיטה החדשה הזאת, שיטה היצירתית הזאת נקרא לי? אז הם משמיעים לי את היצירות שלהם, ואז אני מתחיל לתת את הערותיי. הפתיחות שלי למוזיקה וחוסר המקובעות המסגרתית שלי במוזיקה, זה דברים שהם מקבלים, ופתאום בלחנים שלהם הם נפתחים מתבניות מבוישות ונחלמות למשהו הרבה יותר פתוח, סוער ומוצק. זה פשוט תחושה שבאמת של יצירה. אז למדנו שיצירה מוזיקלית היא בהחלט עניין של כישרון והשראה, אבל לא פחות מזה היא מבוססת על ידע, השכלה ומיומנות, ושהם גבול למה שאפשר ללמוד לגביה. למעשה, המוזיקה בוחרת בנו.